ברכת השם עליכם בכפל כפליים. הגמרא במסכת שבת בדף קי"ב ומסכת אותה בדף א', אומרת הגמרא, תלמיד חכם צריך שיהיה בו שמינית שבשמינית שבגערה. כל המפרשים שואלים איך יעלה לדעת לומר שתלמיד חכם בכלל יכול להיות בו רוח של גערה. הרי עד כדי כך הגמרא אומרת, אם נמצא רבב על בגדו של תלמיד חכם, הוא חייב מיתה. פשט הגמרא, רבב, הכוונה כתם, לכלוך, חייב מיתה. אבל גם רבב, יש כתם מסוג אחר. יש כתם של גאווה, רחמנא ליצלן, שלא ישמע מתוך הדברים שלו רוח או אווירה של גאווה. וכאן הגמרא אומרת, ההפך הגמור. אם יש בו שמינית שבשמינית שבגאווה, הפך חוקי השכל וההיגיון. וצריך שיהיה בו בכלל אפילו אחוז אחד מן החמישים של גאווה. שום רוח ואווירה של גאווה. הרי אחד ההנהגות להצליח בעבודת השם יתברך, זה ללמוד תורה בענווה. כמו שאנחנו מזכירים בסוף תפילת 18 על הפסוק, ונפשי כעפר לכל תהיה. פתח ליבי בתורתך. מה זה ונפשי כעפר לכל תהיה? אדם צריך לשאוף שהנפש שלו תהיה לחלוטין כמו עפר, על מנת לזכות לפתיחת הלב בתורה. החלק העיקרי זה פתיחת הלב בתורה. דהיינו, אם הלב לא נפתח בתורה, שום דבר לא יכול להיות. התנאי לפתיחת הלב בתורה זה ונפשי כעפר לכל תהיה. אם חסר בנפשי כעפר לכל תהיה, אין פתח ליבי בתורתך. ואם כן, איך יעלה לדעת לומר שתלמיד חכם צובה מרבנן צריך שיהיה בו שמינית שבשמינית שבגאווה. נוסף לכך, אחד מהדרכים להורות הלכה ולפסוק הלכה זה ענווה. להגיד הלכה וגם אחר כך לומר מחיתי חאף פשעיך וכענן חטאותיך, זה לא בושה. ראינו הרבה גדולי ישראל שפסקו הלכה ולאחר מכן חזרו בהם. מרן הבן איש חי, שר בית הזוהר, יש לו ספר, נקרא שמו רב ברכות. ספר הזה, פסקים שחזר בו. איזה גדלות זאת. אדם פוסק הלכות, ואחר כך אומר, אני חוזר בי מהפסק. דבר לא פשוט. דבר לא פשוט בכלל. אבל מה שמסתתר תחת כל זה, זה מידת הענווה. מרן רבנו עובדיה יוסף, פסק, פרסם. חיו לפי הפסק הזה, ולאחר זמן אמר קבל עם ועדה, אני חוזר בי. גדלות של ענווה. שהיום בן אדם, אני אשבור לו את המילה שלו, אני אוריד לו את המילה שלו, היום מה הנוסחאות היום, כן? מי הוא שישבור לי את המילה שלי? בתורה זה לא הולך ככה. בעבודת השם יתברך זה לא הולך ככה. בכלל גם בחיי היום זה לא ככה. אבל לצערנו הרב, האווירה החיצונית הקלוקלת, היא עושה שבשתה כיוון דעלעל. היא משבשת. בלימוד התורה זה לא ככה. הבית יוסף בהקדמה לחלק אורח חיים כתב על הפסוק, ידרך ענבים במשפט וילמד ענבים דרכו. אדם שרוצה לפסוק הלכה צריך ידרך ענבים במשפט, ולא רק זה, וילמד ענבים דרכו. כשאדם ברוך השם לומד תורה מתוך ענבה, אז יש לו גם כן סייעתא דשמיא לא ברורה. אם אדם מבטל את עצמו, כמו שכתוב אצל שמואל, אם קטון אתה בעיניך ראש יפתי ישראל אתה. אומר הקוצקי רבי, מה זה תלמיד חכם צריך שיהיה בו שמינית שבשמינית שבגאווה? רמז יפה, אומר הרבי עליו השלום, שהפרשה השמינית מבראשית זה פרשת וישלח. והפסוק השמיני בפרשת וישלח, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. תלמיד חכם צריך שיהיה בו שמינית שבשמינית. הוא צריך להגיע לפרשת שמיני, שהוא פרשת וישלח יעקב מלאכים. גם אם הוא חושב את עצמו מלאך, הוא צריך להיזכר בפסוק השמיני, בפרשה השמינית, שהיא קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. עוד יותר, ושימו לב גם כן, הקטונתי, התת של קטונתי, בתורה הוא נכתב יותר קטן מהאותיות של קוף, נון, תו ויוד. התת היא עוד יותר קטנה. אומר הרב עליו השלום, כמה שאתה חושב שאתה קטן, אתה עוד לא יודע כמה אתה קטן. לכן גם המילה קטונתי, יש עוד מידה של תחת ענווה שצריך להסתתר ממנה. זאת אומרת, כמה שאתה חושב שאתה קטן, תדע לך שאתה עוד יותר קטן מאשר אתה חושב שאתה קטן.
זה גם כי אנחנו מזכירים בפיוט הנפלא בימים הנוראים של שפל רוח, שפל ברך וקומה, שמה כתוב, כתולעת לא מספיק, כתנה לא מספיק, באדמה. זה הגדר. שמינית שבשמינית. הפרשה השמינית, הפסוק השמיני, כן? כתולעת, כתנה, שזה קוף, שזה כתנה, שזה קטונתי, שהוא רומס גם כן על הפסוק עצמו, באדמה. זאת אומרת, כמה שאתה חושב שאתה קטן, אתה עוד יותר קטן מאשר אתה חושב שאתה קטן. וזה גדר, גם כן, כמה שאדם מבטל את עצמו, אז גם כן הוא זוכה לסייעתא דשמיא אמיתית בתורה ויראת שמיים. הגאון הגדול, הגאון מווילנה, מביא רמז יפה על מה שהגמרא אומרת בסוטה בדף כ"א עמוד ב', על הפסוק. רבים חללים מפילה ועצומים כל ארוגיה, אותם אלו שמורים הלכה מתוך משנתן. אז זה מורים הלכה מתוך משנתן. הפירוש שאדם שואלים אותו שאלה בהלכה, יש שם הרבה אנשים שואלים אותם שאלה בהלכה, הם לא ראו את ההלכה כתובה בשולחן ערוך. הם לא מכירים בכלל שיש שולחן ערוך כזה, אבל מצד הסברה זה נראה להם. אני מצד השכל, ההלכה הזאת היא הגיונית. ההלכה לא פוסקים לפי היגיון. כתוב יהיו לרצון, אמרי פי והגיון ליבי לפניך. ההלכה לא, זה לא נראה לי ככה. אז מה אם זה לא נראה לך ככה? נראה לך או לא נראה לך, אם לא למדת ההלכה כמו שצריך, אתה לא יכול להגיד מה מותר, מה אסור. זה הגמרא אומרת, רבים חללים אפילה ועצומים כל הרוגיה. מדוע עצומים כל הרוגיה? בגלל שהם מורים הלכה מתוך משנתן. לא, זה לא נראה לי ככה. ההלכה הזאת היא לא מקובלת עליי. זה נקרא שאתה רוצח. הגמרא אומרת, רבים חללים אפילה, בגלל מה? בגלל שאתה אומר הלכה כמו נראה לי מהמשנה שלי. כאילו אני עכשיו פותח איזה דבר, לפי משנה היומית שלי, ההלכה הזאת לא נראית לי. או אם אתה שואל אותי, זה מותר, זה אסור. אבל כתוב בשולחן ערוך הפוך. אבל לא, לא, זה לא נראה לי שזה הפוך. ככה צריך לעשות. זה נקרא רצח, חכמן הליצלן. הגאון מבינה הביא לזה רמז יפה. כתוב בתורה על הפסוק לא תרצח פעמיים. פעם אחת כתוב בפרשת יתרו, פעם שנייה כתוב בפרשת ואתחנן. רק מה, ההבדל ביניהם, ידוע שעשרת הדיברות קוראים אותם בטעם עליון. והדקדוק שיש מתחת הלא תרצח ביתרו, כתוב לא תרצח בפתח. בפרשת ואתחנן כתוב לא תרצח בקמץ. שבדרך כלל שיש קמץ ופתח בהבהרות, זה לא עושה שינוי גדול. מה זה משנה עכשיו אני אומר לכם, לא תרצח, קראתי בתורה לא תרצח, יקום אליי אחד, יגיד לי, לא, לא תרצח, כבודו קרא בפתח, לא בקמץ. מי ירגיש בכלל? מישהו הרגיש? אף אחד לא הרגיש. לא, פרשת ואתחנן, קראתי, לא תרצח בפתח. מחילה, שם זה קמץ. מישהו הרגיש? אף אחד לא הרגיש. בהבהרות של קמץ ופתח, כשקוראים אותם בשמוע, בשמיע, שמשמיעים אותם, זה לא מורגש בכלל. ואם כן, מה ההבדל ביניהם? למה פה כתוב בפתח, פה בקמץ? אז אומר הרב דבר נפלא, תדעו לכם. יש הרבה אנשים שבאמת למדו הלכה. יש הרבה אנשים שיודעים הלכה. אבל לצד ההלכה, יש להם גם כן מידת הענבה. ומרוב שהם ענוותנים יותר מדי, כשהם שומעים איזה ויכוח בהלכה, סותמים את הפה. זה נקרא, לא תרצח בקמץ. אתה מקמץ את הפה שלך. למה? אתה יודע הלכה? תעצור את האנשים. תעצור את האנשים, תגיד להם. ככה אסור, ככה מותר, ככה כתוב, וכן אז הדרך. בהלכה אין ענבה. לא תרצח בקמץ. אל תחשוב, אפילו שאתה יודע, אל תקמוץ את הפה שלך לומר, לא, מה אני ומחיי קטונתי? יש אחד שהוא רוצח בפתח. למה? הוא לא יודע באמת. הוא לא יודע שום דבר, אבל הוא לא ככה זה. למדת פעם בית יוסף? למדת שולחן ערוך? איך אתה יכול להגיד דברים כאלה? בגלל שראית באיזה עלון כתוב מותר או אסור, אדם יכול לפסוק הלכה מתוך אלונים? זה נקרא שמו, זה נקרא שמו אלון בחוט, כן? כשאדם לומד הלכות מהסוג הזה, זה בכי של, של תורה. מדוע? כי ככה לא לומדים הלכה, ולא פוסקים גם הלכה בצורה הזאת. לכן תדעו לכם, כשאדם אומר הלכה, צריך כתפיים רחבות. וגם כן, זה לא בושה לומר, איני יודע, רשי, ראשי תיבות רבן של ישראל, גדול הדורות, כן? אי אפשר בלי רשי, לא גמרא ולא תוספות. ולא ראשונים ולא אחרונים, קודם כל הראשון הראשון הוא רשי. ועל התורה אין מקרה יוצא מדי פשוטו, זה רשי גם כן. אי אפשר בלי רשי.
והוא בעצמו כותב, ואיני יודע. גם כן הוא גילה טפח וכיסה 10 טפחים. הוא גילה טפח אחד גדול במידת הענבה שלו, כן? הוא כתב בעצמו, ואני לא יודע. אז בן אדם אומר, אני לא יודע. אל תחשבו שזה אסון טרגי, כן? ההפך הוא הנכון. ילמדנו רבנו חותם, או תן לי, אני רוצה לעיין ולהחזיר לך תשובה. אבל אומר ממש לחלוטין, אני יודע, על סמך שזה בור ועם הארץ שואל אותך שאלה, ואתה רוצה במילים אחרות לסובב אותו, או לחרועד אותו, כן? ואחר כך בסוף הוא מגלה שזה לא נכון. תדעו לכם שזה רצח גמור לחלוטין, בזה שחושבים שאתה יודע, ואתה בעצם לא יודע. הראיה שליד ידענים ויודעים, אתה לא מסוגל לדבר. הגדול נחשב גדול בין הגדולים. ואוי לו לגדול שמחשיב את עצמו גדול בין קטנים. וזה ההבדל. שאתה יודע במקום שפה יודעים, אתה ממש סותם את הפה שלך. אבל בוא נראה אותך מדבר ליד גדולים. שם אתה צריך לדבר. ברגע ששם תוכח את עצמך, אז אין שום בעיה. ולמוכחים אינם בכל המקומות כולם. אז אני אומר גם כן, מידת הענבה העיקרית ללימוד התורה, לדעת לחיות בענבה אמיתית. כן? יש ענבה מזויפת ויש ענבה אמיתית. כתוב, ולענבים ייתן חן. ראיתי פירוש יפה של הגאון הגדול, רבי שאול דויק הכהן, גדולי המקובלים בירושלים. ידוע שחוכמת הקבלה היא נקראת חוכמה נסתרת, שזה ראשי תיבות חן. חן ראשי תיבות חוכמה נסתרת, וגם תסתכלו בכל הספרים שאתם כותבים, קוראים, אז כתוב ליודעי חן. מה זה ליודעי חן? כוונה ליודעי חוכמת הקבלה. ליודעים את החוכמה הנסתרת על פי הקבלה. אדם שאומר על עצמו, אני מקובל, זה לא כל כך נשמע טוב, כי זה קצת איזה רוח של גאווה. יודעי חן זה יודעי הקבלה. אומר הגאון רבי שאול דויק הכהן, מי יודע קבלה אמיתית? מי שבאמת נוהג בענבה גדולה. ורמז יפה, ולענבים ייתן חן. מי שנוהג בענבה. ושם כתוב בתהילים ענבים, כתוב ענבים כתיב מלא. עין, נון, וו, יוד, מם. שבדרך כלל, ענבים כתיב חסר. בשביל להגיע לידיעת הקבלה, אתה צריך להיות באמת ענב מלא, כן? כמו שכתוב, העין, נון, וו, יוד, מם, שזה באמת ענבה מהראש ועד הרגליים. אבל אם אתה כאילו ענב, או כאילו מראה ענב, ועוד כהנה וכהנה, תדע לך שלא תגיע אף פעם לידיעה האמיתית של חן התורה. ואז זה נאמר, אומצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ידם. השם יזכה אותנו להיות דבקים במידת הענבה, ושנזכה כל ימי חיינו להכיר את מיעוט ערכנו בקדושה ובתארה. ליד נשמת המנוח יצחק למשפחת אמסלם, עם נפש ז'ק שלום בר דיאמונטין לבית התלי, עם נפש הזקנה כשרה, רחמה אבו מנוחתם עדן, ברוך אדוני לעולם. ברכת השם עליכם בכפל כפליים.